דבר ראשון. לחשוב רפואה זה בעצם לחשוב אחרת על החיים. הסוגיות שאנחנו עוסקים בהן, בהכשרתו של דור העתיד, של צמרת, הסוגיות שאנחנו עוסקים בהן, בהכשרתו של רופא העתיד, ואני מבטיח לאנשים שכשם שתלפיות הרמטכ"ל, שאתה מלווה אותו, הפך להיות חוד החנית של סטארט-אפ ניישן, אני יודע שהחבורה הזאת שזכינו בה, במאבק עם אחרים כי כולם רצו לזכות בה, וזכינו בה בצדק משום שהבית הזה יחנך אותם ויוציא אותם. כרופאים הטובים ביותר, כחוקרים הטובים ביותר, וכמי שיודעים את השילוב שבין מנהיגות לבין חשיבה רפואית אנליטית שמסתכלת אל העומק והיא האחראית אל האופק. כבוד הרמטכ"ל, אתה נמצא פה בקמפוס הרפואי הגדול ביותר במדינת ישראל. החיבור הזה שבין הדסה לבין האוניברסיטה הוא סוד ההצלחה, והוא מה שאפשר להקים את מסלול צמרת בהתראה של חודשים. החל מהרגע שבו הדיקן הקודם חתם על ההסכם משרד הביטחון, ועד שהסטודנט הראשון נרשם ונכנס ללימודים, לקחו 3-4 חודשים. השילוב של רופא מצד אחד אדם עם חמלה, עם היכולת לעזור לאותו חולה שאו מאושפז פה או שנמצא בשדה, או חייל פצוע בשדה, או בכל מקום אחר, והיכולת האינטלקטואלית להתקדם, לשאוף קדימה, לחקור, ליצור ולבנות את העתיד של הרפואה במדינת ישראל, זה בדיוק השילוב שנמצא כאן. מטרתנו להכשיר רופאים צבאיים שיהיו ברמה המקצועית הטובה והגבוהה ביותר בתחום. כידוע לך אדוני, אנחנו בשלבי סיום של הקמת מכון מחקר ברפואה צבאית, המשותף לפקולטה לרפואה וכרפואה. המכון יאפשר ריכוז מקסימלי של המשאבים מבחינה תשתיתית ואנושית, וייעל את הפיתוח של טיפולים חדישים וטכנולוגיות חדישות בתחום הרפואה הצבאית המבצעית. והיוזמה הזאת, שכפי שתוארה, קמה על רגליה תוך פרק זמן מאוד קצר, תפנית צמרת, בין צהל לבין האוניברסיטה העברית, זה דוגמה מצוינת לשיתוף הפעולה שאפשר וצריך לקיים בין המערכות האלו. כפי שנאמר, אנחנו עוקבים, עקבנו בקרוב, היו לנו הרבה מגעים עם הקרפר ועם הסגל שלו, וניסינו, השקענו לא מעט כדי להסדיר את מערכת ההתקשרות בין משרד הביטחון והאוניברסיטה, כדי שזה יהווה בסיס גם להתקשרויות אחרות. אני רואה בזה סנונית להרבה מאוד תוכניות אחרות שעוד יקומו. ואכן קיבלנו החלטה שאכן משנת הלימודים הקרובה, תשע"ד, ות"ת, אנחנו ניכנס כשותפים לתמיכה בתוכנית הזאת. אנחנו מחנכים אותם לצוינות, מנהיגות ולשליחות, ואני בטוח, סמוך ובטוח, שאנחנו נראה בהם כמנהיגי הרפואה בצהל, ובהמשך מנהיגי הרפואה של מערכת הבריאות במדינת ישראל. אני חושב שהדבר, ההישג הגדול ביותר שלנו, זה רמת השילוב של חיל הרפואה והאוניברסיטה העברית. ואני חושב שזה דוגמה קלאסית ל-win-win situation. אני חושב שהדבר הזה תורם ליוקרת שני הגופים, גם ליוקרה של חיל רפואה וגם ליוקרה של האוניברסיטה. הדבר הזה משפר עוד יותר את השיתוף פעולה הקליני, את השיתוף פעולה המחקרי, ואני חושב שגם מאפשר להגעה למקורות נוספים, שאחד מהדוגמאות זה באמת הקמת המכון לרפואה צבאית. עכשיו, צמרת זה לא רק לימודים באוניברסיטה, זה חלק אינטגרלי בהכשרת הרופא הצבאי. אבל היום אנחנו בחיל הרפואה רואים את הרופא כשהוא בגיל 17, כיתה י"א, ואנחנו מלווים אותו לאורך כל הדרך עד שהוא מתמלא לקרפ"ר. ואנחנו מפתחים אותו במקביל, גם בציר פיתוח מקצועי, כבר בלימודי צמרת, עד הלימודים המתקדמים, ובמקביל אנחנו מכשירים אותו גם כקצין בצה"ל. לכן, אני חושב שהעניין הזה של צמרת, הרעיון שלו, שהוא לא רק פתרון של מנהל כוח אדם רפואי, של איך פותרים את הבור, אלא הוא מביא
גם חזור, גם רעיון, גם חינוך למנהיגות. זה לא ביקור המטכ"ל בצמרת, זה לא ביקור המטכ"ל רק באוניברסיטה העברית, זה אמירה משמעותית לחיל הרפואה, לאקדמיה, למקצוע הרפואה הצבאית, לאנשים האלה שמחויבים, אמירה, אתם חשובים, אנחנו זקוקים לכם, אתם העתיד של הרפואה הצבאית בצה"ל, ועל חשיבותה דיברת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. יש לנו בית. יישר כוח.